שלום, כאן יהודה מלול מלצעוד קדימה. שואלים אותי הרבה פעמים איך הגעתי לתחום של ההתפתחות תינוקות. אני בדרך כלל עונה שבמקרה. אין במקרה. אספר לכם סיפור. לפני כ-19.5 שנים נולד הבן הבכור שלי. בלידה לא פשוטה. היו הרבה מאוד קשיים בתחילת הדרך. ילד מאוד לא רגוע, לא שקט. היה קשה מאוד איתו בהתחלה. גם עם הילד השני היה לנו את אותו סיפור. וגם איתו היו לנו הרבה מאוד שאלות שלא קיבלנו עליהן תשובות ולא מצאנו איזשהם פתרונות בתחילת הדרך. בבן השלישי שלנו, שנולד לפני כ10 שנים, כבר הייתי בתוך העניינים, כבר ידעתי מה לעשות איתו. כבר היו לי את הכלים איך לעזור לו ולפתור לו את הדברים שאיתם התמודדנו בתחילת הדרך. מצאתי שיטה שהוכיחה את עצמה, שעובדת, שנותנת לתינוקות, להוריהם, הרבה מאוד מודעות, הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד כלים שאיתם הם יכלו לעזור מאוד לתינוקות במצבים שונים. כשלתינוקות היה קשה להירגע, כשלתינוקות היה קשה לשכב על הבטן, להרים את הראש, להתהפך, בעצם כל השלבים של ההתפתחות שקרו לאחר מכן. אני רוצה להעביר ממני אליכם את הידע, את הכלים שרכשתי במהלך השנים, לעזור לכם להתנהל נכון עם התינוקות שלכם. ניפגש בווידאו הבא. תודה רבה.